הקמה 97, מדגמות קבנוס. נשאר לי רק שנה ושלוש, סתם קצת יותר מזה. סופרות פה רק זמניים, מתרחקות מצועריים, כולן קצרות ונסדר ומדווחות על זה. הפקרתי מימייה, שעות ביציאה, מעשית רומית 12 שעות, כמה דיווחים זה כבר לא יכול להיות. כולן כלוחות דיווחים סולתיים, ורק שי משתינה בתחתונים. הדר מתחילה עם טבחים, מביאה לנו מפין, זה ממש ממש טעים. מהירה אומץ גלוקה, בדפנה מנפיצה על חמשוש בהפתעה. כמה 97 במרכזית של באר שבע, עוד שנייה חוזמות פה קבע. לא רוצה להוריד שונגיות, למי אכפת מהשמירות עם כאלה חברות. זוכרת שהיינו בשדה, בנות, איתנות, זה כולה יונים. אז תודה לך ציפור מסריחה, בזכותך קיבלנו גימלים, אמן! אופרה טלפונים לברוס, קיבלה את הטק של הרס"פ, אז סיבה לבחוס. רז אחרי שדקות סיימה את המקלחת, ליעל תחתונים על התחת. מירי סגרה שבת לבד, נטלי רוצה רק ענב אחד. אגר לכולם את הארוחות דופקת, ואביטל לכולם את השפה מוחקת. פיילים את משתעלת, זאת הפקרה לכל דבר. ניפגש במקוצרת, סתם אנחנו כבר נבוא מחר. כמה 97 במרכזית של באר שבע, עוד שנייה חוזמות פה קבע. לא רוצה להוריד שונגיות, למי אכפת מהשמירות עם כאלה חברות. כמה כבר אפשר עם הקדר בבקרים? 2 דקות שעדיין שטורים, למדיים כל היום וגם כל הלילות. אבל למה רק בקמת שלנו יש תורנויות? למה יש היום מסע? למה ולפני זה הדפסה? תשמרי על הקטים ותשמרי על היחד, כי אחרת לא תוכלי מדריכה בכלל. אחרי 4 חודשים אנחנו לא שפויות, בעוזים פה הפצצנו, את כל הבח כבשנו. זה פקק של פיוסטי? אם את רוצה לבוא לקמ"ד, אולי עדיף שלא. סתם תבואי בוניטה, מחכות לך פה בשבטה. כמה 90